עכשיו אני מבין למה היינו צריכים להזיז את השולחן של המכובדים. ואני מתכבד להזמין את המכובדים של היום העיון, את פרופסור יוסי קלפטר, נשיא אוניברסיטת תל אביב, לבוא לבמה, האלוף יפתח רונטל, יושב ראש דירקטוריון חברת חשמל, שהם שותף מרכזי לפורסים כנף, את איריס האן, מנכ"לית החברה להגנת הטבע, שלפני חודשיים נכנסה לעבודה, ואנחנו מאחלים להרבה הצלחה, את שאול גולדשטיין, את מנכ"ל רשות הטבע והגנים, השותפים המשמעותיים בפורסים כנף, ואת יופינג, שהוא הקונסול, שהוא המחליף של השגריר. בבקשה, יופינג, הוא גם מדבר עברית. ראשון המברכים, אני מתכבד מיד להזמין את פרופסור יוסי קלפטר. יוסי קלפטר מכהן קדנציה שנייה כנשיא אוניברסיטת תל אביב מאז 2009, עם הרבה תנופה ואנרגיות בלתי נגמרות. פרופסור קלפטר הוא מדען בעל שם עולמי בכימיה פיזיקלית, הוא היה יושב ראש הקרן הישראלית למדע, כיהן פעמיים כראש המחלקה לכימיה פיזיקלית, ומכהן כיום כחבר האקדמיה האמריקאית לאמנות ומדע. לפרופסור קלפטר אין ספור פרסים, כגון דוקטור כבוד של אוניברסיטת ורשה לטכנולוגיה בפולין. הוא פרסם כמעט 400 מאמרים מדעיים וערך 18 ספרים, וכמו שתראו פה בשיקופית, הוא גם מצטרף עלינו מדי פעם לצפות בציפורי ארצנו. אתם רואים אותו פה עם השלדג לבן החזה, ואתם רואים אותו פה עם הקו חורף, יחד עם שירלי פורטר, שהקימה פה את הבית ספר ללימודי סביבה, ועם עוד קצת מאמצים נעשה ממך צפר מצטיין. בבקשה, פרופסור קלפטר. בוקר טוב, חנוכה שמח, ברוכים הבאים לאוניברסיטת תל אביב, מכובדיי בשולחן הנשיאות כאן. אוניברסיטת תל אביב מקדמת בברכה את יום העיון ה-37 לצפרות. תודה ליוסי לשם, פרופסור יוסי לשם, ולדן אלון על הארגון ועל היותם הרוח החיה מאחרי יום העיון הזה. ומי שמכיר את יוסי לשם, הוא יודע שהוא באמת רוח חיה. אוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטת המחקר הגדולה והמרכזית בישראל, היא מוקד של מצוינות מחקרית. עם כ-30,000 סטודנטים וסטודנטיות, כאשר כמעט מחציתם הם סטודנטים לתואר שני ושלישי, זהו ממש מרכז של חוזק מחקרי. ובתוך החוזק המחקרי הזה יש חלק גדול מאוד לנושא הסביבתי, הנושא שהוא מאוד מאוד בין תחומי. לצד זה, האוניברסיטה רואה לעצמה תפקיד חשוב מאוד בקידום הקשר עם הקהילה, והאירוע שיש לנו כאן היום, כמו האירועים שהיו לנו בשנים שקדמו בנושא הצפרות, הוא באמת דוגמה, הייתי אומר, לזרועות החברתיות שהאוניברסיטה שולחת גם אל מחוץ לקמפוס ולנושאים שהם מעבר למדע המחקרי היומיומי. אני שמח מאוד, קודם כל, למרות הבעיה הרכבתית ולמרות מזג האוויר, שהאולם הזה באמת מרשים כמה שהוא מלא. אנחנו באמת שמחים שאנחנו יכולים להביא אל הקהל, לחשוף את המחקרים, את הידע שנוצר כאן, ובמקרה שלנו מדובר על מחקרי ציפורים, וכמו שאני למדתי מיוסי, וליד יוסי אי אפשר להיות ולא להידבק בהערצה למה שראינו כאן בסרטון קודם. יש לנו בארץ מאות מינים של ציפורים, כמיליארד נודדים, ציפורים נודדים כאן, והאוניברסיטה תפקידה לעקוב, ללמוד וגם ללמד. וכאן שוב אנחנו באמת שמחים להיות מרכז בנושא הזה של לימוד וחינוך בנושא הצפרות. יש לאוניברסיטה גם הזכות הבאמת גדולה להיות הגוף שמתוכו צמחו, ראשית בהובלת פרופסור הנריך מנדלסון, זכרונו לברכה, ובעקבות פרופסור אמוץ זהבי, כך הוקמה החברה להגנת הטבע, ובהמשך גם הרשות לשמורות הטבע במחצית שנות ה-60, כך שבאמת הגופים הנפלאים האלה שמיוצגים כאן גם ליד השולחן, הם איכשהו נבעו מתוך המקום הזה שקוראים לו אוניברסיטת תל אביב. והארגונים האלה, יחד עם חברת החשמל, הם למעשה מציינים היום את נושא שימור הנשרים, תחת הכותרת 20 שנה פורסים כנף על הנשרים.
עכשיו, מיוסי למדתי הרבה דברים. ראשית, כמו שאתם רואים, הוא גם מצליח לגרור אותי, זה לא מילה יפה, אבל איכשהו לצרף אותי לסיורים השונים בעקבות הציפורים. למדתי ממנו קודם כל לגבי התחנת הצפרות שתוקם כאן על שפת הירקון, במפגש שבין האיילון לבין הירקון, אזור שיקרא ראש ציפור, וכאן בשטח לא גדול, שטח של 30 דונם בגני יהודה, יהיה מרכז עירוני לטיבור הציפורים ולחינוך הציבור בנושא, וזה בשיתוף קרן קיימת בחברה להגנת הטבע. אנחנו כמוסד האקדמי תמיד שמחים להוסיף ולגייס אנשי סגל שלנו, סטודנטים, כדי לקשור בין האקדמיה לבין הפעילות שסביבה, ואנחנו צופים למאות אלפי מבקרים ומבקרות כל שנה. כמו שציינתי באחד הסיורים שלי עם יוסי, נחשפתי לכל הנושא של התנשמות כמדברות ביולוגיות. הדבר הזה באמת מדהים. למדתי גם שלמעשה הדבר הזה מחוקה, או יש מחכים אותו גם במדינות מחוץ לישראל, טורקיה, קפריסין, ואני מבין שגם טייוואן נמצאת על המפה. אם כך, אני שוב חוזר ואומר, אני כנשיא האוניברסיטה מאוד מאוד גאה על התפקיד שהאוניברסיטה ממלאה בהובלה בחקר הציפורים. אני אסכם בשני, או אסיים בשני עדכונים קטנים על פעילות של האוניברסיטה שקשורה לסביבה וגם לציפורים וצפרות. בקיץ הקרוב יחנך כאן באוניברסיטה המוזיאון לאוספי הטבע, מוזיאון סטיינהרט, שהוא בניין מרשים, אייקוני, המתכננים שלו ניסו לדמות את מה שהם חשבו, איך שנראתה תיבת נוח. אם כך זה ייפתח, זה יהיה גם חלק פתוח לציבור, ויהיה בו כמובן גם תצוגות וגם מחקר, וחלק הציפורי שם הוא כמובן מרכזי מאוד. בקרוב יותר, לפני הקיץ הבא, נתחיל בפעילות במכון מחקר ים המלח לחיים בתנאי קיצון. זוהי נוכחות של אוניברסיטת תל אביב במבנה ממש שהוא למרגלות מצדה. יש לנו שם קומה שלמה גם של פעילות, פעילות מחקרית, פעילות לציבור, וכששני המיזמים החדשים האלה ייפתחו, אנחנו אפילו נפרוס כנפיים יותר בנושאים האלה של סביבה, כולכם תהיו מוזמנים, ואני רק מאחל בהמשך חנוכה שמח, והמשך יום עיון מהנה. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור יוסי קלפטר, נשיא אוניברסיטת תל אביב. אני מזמין עכשיו את האלוף במילואים, יפתח רונטל, שהוא קצין שריון בהכשרתו. בין השנים 2001-2005 הוא היה מפקד זרוע היבשה, הוא בעל תואר שני במנהל עסקים מאוניברסיטת בר אילן, הוא בעל תואר למשפטים מאוניברסיטה העברית. רגע, צריך לדעת מי אתה, לא כולם מכירים. לא, לא, כבר גומרים. והעיקר הוא היום יושב ראש דירקטוריון חברת החשמל, והוא מסייעים לנו באמת באופן משמעותי 20 שנה בקידום השימור של הנשרים. בבקשה. מי שלא הבין, אחד התפקידים העיקריים שלי, שאני עובד אצל יוסי לושם כבר די הרבה שנים, עוד מהיותי בצבא. אבל אני חושב שזה מאפיין בטח את רוב האנשים שיושבים פה באולם, בטח באלבמת הכבוד. נשיא אוניברסיטת תל אביב, פרופסור יוסי קלפטר, תודה רבה על האירוח. אירי סן, מנכ"לית החברה להגנת הטבע, שאול גולדשטיין, מנכ"ל רשות הטבע והגנים. עובדי חברת החשמל שמובילים את הפרויקט הזה אצלנו, ארז שלייפר ואיריס בן שחל, שנמצאים פה בשורה הראשונה, כל הכבוד לכם. אפשר למחוא להם כפיים, תאמינו לי. אורחים, אנשים שאוהבים את ארץ ישראל ואת הטבע בארץ ישראל. שזה הדבר המדהים, הארץ שלנו. תכננתי לדבר על ציפורים, אבל במחשבה שנייה, יש פה, לפי דעתי, מרבית האנשים פה בעולם יודעים על זה, יכולים לדבר על זה טוב יותר, אז אני מעדיף בחלק של הברכה שלי לדבר קצת על חברת חשמל. אז קודם כל, אנחנו מספקים את המוצר שהוא תשתית אולי הכי חיונית היום למדינה מתקדמת, היום אפילו כדי לשתות מים אתה צריך חשמל, 85% מהמים במדינת ישראל, דבר שלא כולם יודעים, הם מים מותפלים, זה כבר לא המים שהולכים מהכינרת,
מתקני ההתפלה הם צרכן החשמל הגדול במדינת ישראל. בנוסף לזה, המוצר הזה הוא תשתית חיונית לא רק בשגרה, אלא אולי אפילו בעיקר במצבי חירום. בנוסף לזה, מדובר על מוצר שלא ניתן לאגור אותו. הלוואי ובאוניברסיטת תל אביב יקדמו, כמו באוניברסיטה אחרות, את הטכנולוגיות המתבקשות, כדי שנוכל לסוף סוף להתחיל ולאגור חשמל. אנחנו אוגרים הכל. אנחנו אוגרים מים, אנחנו אוגרים תרופות, אנחנו אוגרים אוכל, אנחנו אוגרים את כל המוצרים שאתם רק יכולים לדמיין. חשמל אנחנו עוד לא יודעים לאגור. זאת המהפכה הבאה שתהיה, ואני אדבר עליה בסוף ברכתי. ואנחנו אי אנרגטי, אנחנו לא מחוברים לשום גריד. אנחנו מייצרים את מה שאנחנו צורכים במדינת ישראל. הלוואי ונהיה מחוברים לאירופה, ואנחנו יכולים להיות מחוברים לירדן מהר מאוד. ואנחנו במזרח התיכון, בסביבה מאוד מאוד לא יציבה, כמו שאנחנו רואים יום-יום. ולכן התשתית הזו היא תשתית חיונית בסביבה מאוד מורכבת, ומה לעשות, כשאתה מייצר חשמל, אתה מזהם את הסביבה. אז קודם כל אני יכול להגיד לכם שבתהליך של התפתחות מדינת ישראל, כל מגוואט שמייצרים היום הוא הרבה הרבה יותר נקי ממגוואט שיוצר בעבר. אם בעבר היינו מייצרים חשמל על ידי סולר ומזוט, היום אנחנו בשגרה משתמשים, אתם יודעים בכמה סולר ומזוט? אפס. ואם לפני 10 שנים השתמשנו באפס ייצור חשמל על ידי גז, היום למעלה מ-60% אנחנו משתמשים בגז כדי לייצר חשמל, שהוא הרבה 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 יותר נקי מהפחם. ובשנת 2020, לא עוד הרבה זמן, אנחנו נשתמש ב-80% גז כדי לייצר את החשמל שלנו. ואם יש נקודת תורפה בתהליך הזה, שאנחנו עדיין לא מספיק משתמשים באנרגיות ירוקות. והמהפכה הבאה, אני מאוד מקווה, ואני אומר את זה כיושב ראש חברת חשמל, שהיא תהיה מהפכה שבה נשתמש בחשמל ירוק לחלוטין. אני ממליץ לקהל הזה לזכור היטב את צמד המספרים הבא, 80-40. לפי מיטב הערכה שלנו, בשנת 2040, זה לא עוד הרבה זמן, 80% מהאנרגיה במדינת ישראל תהיה אנרגיה ירוקה לחלוטין. למעשה אנחנו נמצאים בתום עידן התחנות הגדולות. זה תלוי בשלושה מרכיבים. פיתוח מועט של טכנולוגיות שאפשרו לנו לייצר חשמל הרבה יותר אפקטיבי מהשמש, זה הדלק הכי נפוץ, בזמן שהיא נמצאת במשך היום ואין עננים. וטכנולוגיה אחת שאנחנו נמצאים עדיין בראשיתה. טכנולוגיה שנייה זה שנהיה מסוגלים לאגור את החשמל הזה כשהוא מיוצר ולהשתמש בו כשאין שמש. וטכנולוגיה שלישית, רשת חכמה, לדעת לנהל את המערך הזה. זוהי המהפכה הבאה במשק האנרגיה. בהזדמנות חגיגית זו, אני מבשר לכם אותה, היא תיקח כמה עשרות שנים, אבל היא בו תגיע. אבל כדי להוליך את החשמל הזה, וככל שהחשמל יהיה יותר מבוזר, נצטרך אותו יותר, נצטרך אותה יותר, זה רשת ההולכה. ורשת ההולכה, עשיתי חשבון לכבודכם, כ-30,000 קילומטר של חוטי חשמל, 30,000 קילומטר מפוזרים ברחבי מדינת ישראל מחוץ לערים. זה המון רשתות, וזה מייצר סכנה לעופות. וחברת החשמל לקחה על עצמה, ביותה חברה ממשלתית, את אחד הערכים אולי החשובים ביותר במסגרת משימותיה, זה לטפל בפיצוי סביבתי. ואני מאוד מאוד גאה שאנחנו שותפים לפרויקט הנהדר הזה מיום הקמתו. ומעט לעט, אתם יודעים, יש מצוקה ולא כל כך הרבה כסף, וחברת החשמל היא עם חובות גדולים. אני יכול להגיד לכם כאן, איפה יוסי? לא, תשמע טוב. אין מצב שאנחנו לא ממשיכים בפרויקט הזה, ואין מצב שאנחנו לא ממשיכים ומגדילים את חלקנו בפרויקט הזה. זה חובתנו למדינת ישראל,
ולתושבי מדינת ישראל. ואני חושב שבסופו של דבר, הדבר שאותי הכי מדהים כל יום בבוקר, זה לראות את עובדי חברת החשמל, מה להם ולציפורים. אז יושבים פה שני נציגים, אבל העובדים שלנו רואים מחויבות מאוד גדולה בפרויקט הזה ובשמירה על הטבע. וככל שנוכל לעשות את זה, נמשיך ונקדם את התחום הזה. אני מאוד מאוד שמח על ההתכנסות הזו, ואני אגיד לכם משהו, יש בזה גם משהו מהמאחד. ראינו את הסרט, כל העולם באים לפה. תאמינו לי, מול האחדות הזו, ככל שנחזק אותה, שום דבר לא יעמוד מולנו, שום דבר. זה העוצמה הכי גדולה שאנחנו יכולים להביא לעצמנו, והלוואי ונמשיך ונהיה מאוחדים, כמו שהציפורים מאחדות אותנו. יום טוב. תודה רבה. אני רק רוצה להראות לכם, ככה התחלנו ב-92, עם נשרים מחושמלים בקו מתח לגולן. אז היה רפי פלד, מנכ"ל חברת החשמל, ואתם לא תאמינו, אני מצאתי בספר הצנחנים תמונה של רפי פלד, שהוא היה מ"פ צעיר בצנחנים, היו לו עוד המון שערות על הראש, הם מצאו נשר מורעל במדבר יהודה, הרופא של הגדוד הזריק לו אטרופין והציל את הנשר. ואז זהו, היום המסורת נמשכת. וחתמו בין הרשות והחברה וחברת חשמל, ואני מתכבד עכשיו להזמין את איריס האן. היא נכנסה לתפקידה כמנכ"לית לפני חודשיים, בהשכלתה היא מתכננת ועורכת דין. היא הגיעה לתפקיד אחרי עיסוק בתחומי שמירת טבע בכלל ותכנון בפרט במשך שנים רבות באגף שמירת טבע ובמכון דשא, ולאחר מכן במשרד להגנת הסביבה במשך כשנה ובשוק הפרטי. היא הייתה מורה חיילת מבית ספר שדה שקמים בעבר, כאן היא התחילה את דרכה בהגנת הטבע, ובנשמתה, כפי שהיא אומרת, היא מידה רבה עדיין מורה חיילת גם בהווה. שוב נאחל לאיריס הרבה הצלחה, אנחנו גאים שיש סוף סוף מנכ"לית ולא מנכ"ל, ובהרבה הצלחה, בבקשה. תודה רבה, בוקר טוב. אני מאוד נרגשת וגאה ושמחה לברך בפתח יום העיון הזה, אכן מורה חיילת בעבר וגם במידה רבה בהווה. זה יום העיון ה-37, 37 שנים ברציפות, לקיים יום עיון כזה שנה אחר שנה, שיש בו גם מהדומה משנה לשנה, מבחינה מסורתית, אבל גם שוני וייחוד כל שנה ושנה, זה לא דבר מובן מאליו. במציאות המשתנה שבה יש תחרות הולכת וגוברת על תשומת הלב הציבורית של כל אחד מאיתנו, זה לא מובן מאליו שביום כזה האולם מלא באנשים שפשוט באים לשמוע ולדבר על ציפורים, ואני יודעת שמאחרי כל מי שיושב כאן יש ציבור רחב נוסף, זה מאוד מאוד מחמם את הלב, מעורר תקווה, והמון הערכה ליוסי, לדן, כל מרכז הצפרות וכל מי שלקח וזה חלק. סחתן. השנה, כפי שהוזכר קודם, אנחנו מציינים 20 שנה לפרויקט פורסים כנף. כולנו יודעים שהציפורים לא יודעות גבולות, וכמו שצוין קודם, באמת הנושא הזה מאחד אנשים מכל העולם. ראינו את זה גם בסרט. ובנושא הזה של פורסים כנף, וזה גם הוזכר קודם, באמת זו דוגמה נפלאה לפרויקט שהוא חוצה גבולות, במקרה הזה גבולות מגזריים או מוסדיים. והוא ביטוי לשיתוף פעולה בין ממשלה, או רשות ממשלתית, רשות הטבע והגנים, רשות חצי ציבורית, חצי עסקית, חברת החשמל, חברת תשתית, מהגדולות בארץ, וגוף ציבורי לא ממשלתי, החברה להגנת הטבע. החברה להגנת הטבע מרחיבה את שיתופי הפעולה בתחום הזה, ובאמת בשנים האחרונות אנחנו עוסקים בשיתוף פעולה עם גופי תשתית נוספים, עם מקורות, עם חברת חשמל בנושאים נוספים, עם נתיבי ישראל, עם תשן, וזו דוגמה באמת, ופורסים כנף חלוצה בעניין הזה, דוגמה מצוינת לשיתוף פעולה בין כל המגזרים למטרה משותפת אחת של שילוב שיקולים של שמירת טבע בכל הפעילות שנעשית במשק, וזה באמת המפתח. כשאנחנו מסתכלים אחורה ומסתכלים ככה קצת לכיוון העתיד, אז הרבה מאוד שנים עסקנו, ואנחנו עדיין עוסקים, בנושא של שמירה של שטחים פתוחים. אנחנו יודעים שהדרך לשמור על המגוון הביולוגי בכלל, על ציפורים בפרט, היא לשמור על שטחים פתוחים, לשמור על בתי הגידול שלהם, ולהימנע מהרס ומקיטוע של בתי גידול.
ובהקשר הזה אנחנו עוסקים בשמירה על גודל, איכות ורצף של בתי גידול, של שטחים פתוחים, שמורות טבע, מסדרונות אקולוגיים, שטחים פתוחים בכלל, וזה מביא אותנו לוועדות התכנון, לרשות מקרקעי ישראל, לכל מקום שיש בו עיסוק בנושא משאב הקרקע. העבודה הזאת נמשכה הרבה שנים, יש בה הרבה הישגים, היא נמשכת עד היום, וגם הישגים שהושגו בעבר לצערנו חוזרים ומעסיקים אותנו, אפרופו אירוע שלצערנו נדחה ממחר, סביב הכוונה של עיריית אשדוד להרחיב את שטחי הבנייה שלה לכיוון הדיונה הגדולה. מאבק שהייתי שותפה לו עוד בהיותי מורה חיילת, חשבנו שהוא יסתיים, והנה הנושא חוזר שוב לסדר היום. אז זה באמת ימשיך להעסיק אותנו, אבל האתגרים הבאים, מעבר לנושא של שמירה על שטחים פתוחים, הם אתגרים בתחום הניהול והממשק. אוקיי, יש לנו שטחים פתוחים, הצלחנו לשמור עליהם, מה השלב הבא? וזה מעסיק אותנו עם הפנים קדימה, וזה קשור באמת לנושא גם של פורסים כנף, וגם לאתגרים בשימור הנשרים בכלל. האיום השני בחשיבותו על המגוון הביולוגי, מינים פולשים, אתגר מאוד גדול שאנחנו עומדים בפניו. כל הנושא של הרעלות, חומרי הדברה, איום מספר אחד על אוכלוסיית הנשרים בישראל. כל הנושא של סניטציה, של מינים מתפרעים, מינים מתפרצים, מינים פולשים, כל הנושאים האלה יעסיקו אותנו בשנים הקרובות, בהקשר של עופות ובהקשר של שמירת טבע בכלל. אז בתקווה ליום עיון פורה, ולשנים רבות של שיתוף פעולה בין כל המגזרים במשק, לטובת שמירת טבע טובה יותר. שיהיה יום מוצלח. תודה למנכ"לית של חברת הטבע, איריסן. ובאמת, אני חושב שזה שיש מנכ"לית זה מצוין. ואני ראיתי שגם ראומה ויצמן נכנסה, והיא כבר שנה שישית באה אלינו. אני יודע שהיא לא אוהבת שאני אומר, אבל כל הכבוד לך שאת באה כל שנה ליום העיון. ואני מתכבד להזמין את שאול גולדשטיין, מנכ"ל רשות הטבע והגנים. הוא מתחיל בימים אלה קדנציה שנייה. במהלך כהונתו שאול הוביל פעולות רבות לתרומת שמירת הטבע בישראל. בעלי הכנף תופסים מקום של כבוד בפעולות אלה, ובפרט מאבק עיקש להצלת הנשרים בישראל. שאול הקצה משאבים למאבק בהרעלות, קידם את פרויקט פורסים כנף בשיתוף עם חברת חשמל והחברה להגנת הטבע, והקצה משאבים נוספים לטיפוח גרעין רפייה בחייבר, כרמל ועוד. הוא היה גם בעבר ראש המועצה האזורית גוש עציון במשך נדמה לי 14 שנים, שאול? 13. טוב, אתה יכול לחזור, כי אני גם גר שם במועצה הזאת, וגם שאול, בבקשה שאול. תודה רבה יוסי. אז ככה באמת, כמו שאמרת, לפני 5 שנים ו-5 ימים קיבלתי את הזכות לעבוד בראש למנכ"לת רשות הטבע והגנים. זכות גדולה, תעשו חשבון, אז אם לפני 5 שנים ו-5 ימים קיבלתי את המנכ"לות, לפני 5 שנים הייתי פה על הבמה. מה שאומר שחמישה ימים אחרי שנכנסתי לתפקיד, והייתי מאוד אופטימי, ואומרים שהיום אני פסימי, כי זה אופטימי עם ניסיון, אבל אני לא פסימי. בכל אופן, אני חושב שמה שציינו לפניי, ששיתוף הפעולה הוא באמת הנושא הכי קריטי כאן להצלת בעלי הכנף בישראל. שיתוף הפעולה לא מנו כאן גם משרדי ממשלה אחרים שעוזרים לנו מאוד, אם זה משרד התיירות, הגנת הסביבה והחקלאות, ששמים הרבה מאוד משאבים לטובת הנושא הזה. אני רוצה לפרגן לאיריס, המנכ"לית החדשה של חברת הטבע, שבאמת הכניסה רוח חדשה של שיתוף פעולה, ומגיע להרבה יישר כוח והרבה ברכות בהצלחה, ותפילה גדולה להצלת הטבע בישראל. חברת חשמל, יפתח וכל הצוות שמתחתיו, וארז, שאנחנו עובדים איתה ממש בצורה נפלאה, ואני חושב שמגלים לא רק מחויבות, גם אכפתיות גדולה, ותודה לכם ולכל הצוות שעובד איתנו. כמובן ליוסי לשם האחד והיחיד, לאקדמיה, ויחב גם לפרגן לעובדי הרט"ג, שחלקם נמצאים פה באולם, ובראשם אוהד הצופה, שבטח נמצא כאן, שאחד מראשי המאבק למען הנשר ומומחה גדול בנושא. אז זהו, אז למה אני קצת יותר פסימי מאשר הייתי לפני 5 שנים? כי אתה רואה את רמת האיומים, ורמת האיומים הולכת וגדלה, ואם אנחנו מדברים היום שהשנה 2016 לא היה אבקוע אחד, גוזל אחד לא היה בגמלה. אחת השנים הראשונות שאין אבקועים בגמלה, אחרי הרעלה של שנה שעברה 7 נשרים הורעלו למוות. גמלה, אם לא נעשה טיפול מאוד מאוד דחוף וחירומי, אין נשרים בגמלה, וזה מבחינתנו אסון גדול. לעומת זאת נראה את החלק, את חצי הכוס המלאה בכרמל, יש מושבה גדולה מאוד שפורחת ועולה, ונדמה לי, אם לא טועה במספרים, זה 7 אבקועים השנה, שזה בשורה גדולה מאוד לטבע ולנשרים בישראל.
יש עוד בשורות רבות, אבל רק אני אתן דוגמה קטנה. אנחנו ידענו שתחמס נובי נמצא אך ורק במלאכה ליד סדום, ולאחרונה גילינו מושבות נוספות של תחמס נובי. אני חייב להגיד שראיתי את הפקח שלנו, איך הוא מעורר את התחמסים לדבר. אתה לא תאמין, הוא הכניס באוטו שלו טייפ עם קולות של תחמסים, פתח את הדלת, הגביר ווליום, ופתאום האוויר התמלא קולות של תחמסים, ולראות את זה, וזו חגיגה גדולה מאוד לעיניים ולאוזניים. אז באמת, בצד האיומים הגדולים, הרבה הצלחות, ואנחנו מאוד שמחים בזה. כמו שאמרה איריס לפניי, אחד הדברים שאנחנו חייבים להתעסק איתם השנה, התעסקנו איתם בשנים האחרונות, אבל זה הולך ועולה, זה נושא המלחמה במינים הפולשים, שלמעשה דוחקים לאט לאט את המינים המקומיים, אם זה הדררנות והמיינות והעורב הודי ועוד אחרים. יש עוד מינים פולשים נוספים שעושים לנו בעיות גדולות שאנחנו צריכים להילחם בהם. נושא הסניטציה באמת דבר חשוב מאוד, ואנחנו נצטרך כל עזרה שהיא מכל אחד שיכול בנושא הכרזת שמורות. לצערנו הרב, תהליך ההכרזה בשנים האחרונות די תקוע, ואנחנו מגייסים כל מי שאנחנו יכולים בכל מקום שהוא על מנת לעודד את לשכת התכנון להכריז על השמורות. זו חובתה החוקית והמוסרית למען הדורות הבאים, וכל אחד שיכול בקהל לעזור לנו בהכרזה. אנחנו מאמינים שההכרזה על שמורה והשמירה על שמורה היא הערובה לשימור הטבע. שום דבר אחר לא מצליח אם אין שמורה עם כל החוקים שמסביב לה. והערה קטנה, יפתח חברת חשמל, אנחנו גם תור שומרי טבע, אנשים שאכפת להם מהטבע, מאוד אכפת לנו מאנרגיה ירוקה, רק אנחנו מבקשים, בבקשה, בבקשה, לא טורבינות רוח. טורבינות רוח, לא בישראל, אפשר במקומות אחרים בעולם, זה לא המקום, ראינו את עושר הציפורים, כמובן שאם לא הייתה פגיעה לא בציפורים ולא במינים המקומיים, הטלפים ומינים שעל הקרקע, לא הייתה לנו התנגדות, אבל המצב שלנו, לפי כל הבדיקות שלנו, האחוזים שאפשר לייצר מאנרגיה ירוקה בטורבינות רוח הוא קטן, ואנא, לא להגדיל את זה מעבר לזה, ואני מאוד מאוד שמח להכרזה שלך של הגדלת התקציב לשימור, להגנת על בעלי הכנף דרך מיגון קווי החשמל והעמודים. היינו לא מזמן בדיון משותף עם אנשיך, ואני חושב שבאמת המסירות שלהם לעניין והתחושה של כישלון שהם מרגישים כשהם רואים נשר שנתקע בקו חשמל או שנפגע מהתנגשות או שמחושמל, היא באמת תחושה אמיתית, ואני מאוד שמח שאתה נותן להם את הגב לפרויקט החשוב הזה. אז זהו, אז כולנו ביחד נלחם, נמשיך ללחם, ונקווה שגם לנכדים ולנינים שלנו פה בארץ יהיו הרבה ציפורים לראות. ותודה רבה לכולם, ויום עיון מוצלח. Last but not least, I want to invite, unfortunately, Ambassador Chai fell sick, and this morning he called me, cannot come, so his deputy, Yu Ping, will be greeting in his name. He is a good friend of mine. I have to tell you, for Yiftach, I brought the president of Taiwan 12 years ago to Latrun, and we put a big flag of Taiwan. And he was highly impressed that Tel Aviv University near the radar put the flag of Taiwan, and since then we are close friends. Now they have a lady, for the first time ever, she is the president of Taiwan. So ladies are taking the real place now all over the world. So please, thank you very much for coming. And because the cooperation with Tel Aviv University, they also sponsored the lecture day. So as the Mr. Yiftach said, hopefully it's not only for 1 year. Thank you. Okay, Professor Yossi Leshen and distinguished co-speaker, ladies and gentlemen, good morning. Boker tov lekulam. It is my great pleasure to attend this opening of a great event, 37th Annual Berlin Lecture Day, on behalf of the government of Taiwan. We are very pleased to have the opportunity to support this great event because we trust that a healthy ecosystem is important and essential to the world, and the safe passage of the migrating birds through the sky of Medina Israel represent the health of Israeli ecosystem. And I think it's our duty to keep the biodiversity of the world and do our best to preserve the beautiful world for our future generation. I believe all of you can visit Hula Valley, you know, during the winter time. I was there 1 year ago, and like the million cipolin, it's really mamash, mamash, miuhat. And the friendship between Professor Yossi Leshen and Taiwan started from 1998,
when he did a big delegation of 80 people from BirdLife International to visit Taiwan. And this delegation, they came to Taiwan to learn how Taiwanese managed to adopt the suitable policy to stop poaching, protect species and their habitat. During that visit, Professor Yossi, he met with the mayor of Taipei, Dr. Ma Ying-jeou, and Dr. Ma later on became the president of Taiwan in year 2008. And just and President Ma just finished his term this year in May. So then President Ma also visited Israel in 1999 and also visited International Center for the Study of Migration Bird in Latun, which was managed by Yossi. And following these two visits, President Ma and Professor Yossi became very good friends. I even accompanied Yossi to visit the president in the president's office, you know, a few years ago. And quite a few cooperative projects were developed. The Taiwanese Air Force came to Israel to learn the experience from Israel Air Force on prevention of bird collision, you know, on aircraft. And seminars were held in Tel Aviv University here, and cooperative measures were adopted on avian influenza by the veterinary service of both countries, as well as using bat owl as a biological pest control agent in agriculture. We also do it in Taiwan now. And Taiwan's Minister of Agriculture visited Israel in year 2010 to Kibbutz Shdei Eliyahu in Beit Shean Valley to learn from Israel the treatment in agriculture. I trust that the cooperation between two countries will continue in the foreign in the coming years. I also believe that the birding tourism between our two countries will grow in the future. And you can see Taiwan, it's our national bird, blue magpie. When Yossi visited Taiwan in year 2007, I believe, that time I accompanied him to Yangmingshan National Park, and there's a blue magpie nest, and the bird tried to attack, you know, to kiss him and put on his, you know, to graze his hair. Yossi, you remember that. So, welcome you, all of you, to come to Taiwan to visit this, to watch this beautiful bird. We also have many migration birds, you know, pass through Taiwan every year. And to Taiwan, you don't need a visa. You can just go, buy a ticket, and go. Last but not least, I wish every success of the 37th Annual Birding Lecture Day, and I hope every one of you who come here today, healthy, happiness, and prosperity in the year 2017. Thank you very much. Toda raba, shana tova, vehat sameach. חברים, מי שלא יודע, בישראל אין לנו אף ציפור אנדמית, כי אנחנו בצומת של שלוש יבשות. יש מיליארד ציפורים, אבל לא ציפור אנדמית. בטיוואן 28 מינים של ציפורים אנדמיות. אז מי שרוצה לאסוף ציפורים, טיוואן זה מדינה מצוינת. והם סך הכל נחמדים, גם האוכל הכשר בסדר. אז תודה רבה, ואנחנו עכשיו עוברים מיד לטקס לארבע נופלים, שאנחנו כל שנה לזכרם נותנים פרסים ותעודות הערכה, וידידי דן אלון יוביל את הטקס. בבקשה.